נלמד את המאמר דרשו השם בהימצאו שהרבי אמר בשבת האזינו תפשין חב"ד. זה ניגון של הבעל שם טוב, המגיד ממזריץ' והדמו הזה, כן, ויש עוד ניגון של המגיד מזלוץ' ניגון גם אבל שונה. דירשו הווי בימוצא קראו ביותו קרוב. בגמרא הקשה מפסוק זה על מה שכתוב, כשם הלוכנו בכל קוראינו אליו, ולא רק בימצאו. כאן הפסוק אומר שתדרשו את השם מתי שהוא מצוי, שהוא קרוב. מקום אחר כתוב, פרשת וחנן, השם אלוקינו בכל קוראינו אליו. תרץ את הגמרא ביחיד בימצאו. אב בכל קוראינו אליו בציבור. ביחיד אימת מצוי לו דקטיב בימצאו. אמר רבא ברבו, אילו עשרה ימים שבין ראש שנה ליום הכיפורים. והיינו שבעשרה ימים שבין ראש שנה ליום הכיפורים נענה גם היחיד בתפילתו, כמו שנענים הרבים בכל השנה. כלומר, מה שאומרים השם אלוהינו בכל קוראינו אליו, זה ציבור כל השנה. מה המעלה של יחיד? שאפילו שהוא מתפלל יחיד בעשרת ימי תשובה, כוח היחיד בהימצאו, אפילו אם הוא יחיד, כוחו ככוח הרבים. הנה בפירוש אבא יחיד, אילו עשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, מפרש אדמו הזקן, כאן ליחיד, פירוש בחינת יחידה. והיינו שעבודת התשובה בימים אלו היא בחינת תשובה די יחידה, ליחידו של אלו. אדמו הזקן מסביר פירוש מחודש, מופלא. מה זה כאן ליוחיד? שבימים האלו עשרת ימי תשובה, היהודי צריך לעורר את היחידה שבנשומה, שהיא כל כולה דבוקה ביחידו של עולם. צריך להבין, דלכאורה, הפירוש זה אינו בקנה אחד עם הפירוש הפשוט. כי הפירוש הפשוט הוא שמדרגת היחיד היא למטה ממדרגת הציבור. וזהו החידוש שבעשרה ימים שבין ראש שנה ליום הכיפורים, שבהם מתקבלת גם תפילת היחיד, שלמטה מתפילת הציבור. אבל גם בימים אלו גדלה מעלת הציבור על היחיד. ואילו לפירוש אדמו הזקן, אין לך מעלה גדולה יותר מהמדרגה די יחיד, שהיא עבודה שמצד בחינת היחידה שבנפש. על פי הפשט, ציבור בוודאי כוחם יותר מאשר יחיד. עשרת ימי תשובה, גם היחיד יכול להיות על דרך ציבור, אבל ציבור בעשרת ימי תשובה, ודאי שכוחם פי כמה וכמה,
כי אם היחיד כוחו כציבור, על אחת כמה וכמה הציבור. זה לפי הפשט, לפי הפירוש של אדמור הזקן. שמה הפירוש כאן ליוחיד? שזה זמן של התעוררות היחידה שבין השומה. זאת אומרת שזה הרבה יותר נעלה מציבור. שיוחיד זה לא חיסרון, אלא יוחיד הכוונה לומר שמתעורר אצל היהודי יחידה שבנפש. אז איך מסתדר הפירוש הפשוט שיחיד הוא למטה מציבור עם הפירוש של אדמור הזקן שאין לך מעלה גדולה יותר מזה שמתגלה היחיד שבנפש, והזמן להתגלות יחיד שבנפש זה בעשרת ימי תשובה. פרק ב', יש לקשר זה עם מה שכתוב במזמור לדוד השם מורי ואישי, ששייך במיוחד לעשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, כמובן ממה אמר הזל אורי בראש השנה ואישי ביום הכיפורים, אחת שאלתי מאת השם, שגם בזה ישנם על דרך שני פירושים הנ"ל. הפירוש הפשוט שהבקשה היא על דבר אחד בלבד, דבר מועט. כמובן גם ממה שכתוב במדרש, או אמר הקודש ברוך הוא לדוד, בתחילה אתה אומר, אחת שאלתי, ואחר כך אתה שואל כמה שאלות. היינו, שאחת שאלתי הוא ששואל רק דבר אחד בלבד, דבר מועט. דוד המלך אומר, אני שואל שאלה אחת. אז הקדוש ברוך אומר לו, אתה שואל שאלה אחת, הרי יש כמה בקשות בהמשך. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, למדתי ממך. אבל שאומרים אחת שאלתי מה מתכוונים, שואל דבר אחד. זה הפירוש הפשוט. נוסף לזה ישנו גם הפירוש באחס שואלתי, דקוי על בחינס יחידה. אחס היא יחידה שמקבל עצמי יוחיד, שזהו תכליס העילוי. לפי הפירוש החסידי, מה זה אחס שואלתי? יהודי מבקש מהשם, אני רוצה שיהיה לי גילוי היחידה. הדרגה של אחס, זה לא אחס דבר מועט. אחס הדבר הכי נפלא, היחידה שבנשום. על דרך זה במענה דוד לקודש ברוך הוא. על מה שאמר לו בתחילה, אתו עם הרחס שואלתי. אחר כך אתה שואל כמה שאלות. עונה דוד לקדוש ברוך הוא, ממך למדתי. בתחילה לא באת אליי אלא באחס. שנאמר, ואתו ישראל מואבה אלה כי חושל מאים אוכקים לאירו. אחר כך פתחת עלינו במצוות הרבה. שנאמר, ללכס בכל דרוך ולדופקה בו. שגם כאן ישנם שני פירושים הנ"ל. הפירוש הפשוט דקים לאירו. שאין זה אלא דבר מועט, מילתא זוטרתא בלבד. נוסף לזה ישנו גם הפירוש לאירו אס השם, את דייקה, על דרך מה שכתוב אחת שאלתי מאת השם, את התפל, שאינו מציאות לעצמו כלל, כל עניינו הוא רק יותו תפל ובטל להשם. אז מה דוד אומר לקדוש ברוך הוא, למדתי ממך, אתה ביקשת ממנו דבר אחד, ואחר כך, ביקשת הרבה מצוות. גם אני מבקש דבר אחד ואחר כך הרבה דברים. מה הקדוש ברוך הוא שהוא אומר כאים לעירה? תלוי על איזה עירה מדובר. אם מדובר על עירה מינימלית, על עירה בסיסית, אז זה באמת מילתא זוטרתא, לדעת שיש בעל הבית. פשטות, עירה יש בעל הבית. ביקשתי רק שתדעו שיש בעל הבית לעירה את השם. אבל יש פירוש פנימי, שהמילה את הכוונה לומר את תפל. שיהודי ירגיש שכל המציאות שלו בעולם זה כלום, אין לו שום מציאות, וכל המציאות שלו שהוא תפל ובטל להשם. זה יהודי שנמצא בעירה הילאה. שהוא מרגיש את הנוכחות האלוקית, הוא אומר אני אין לי כלום, אין לי שום מציאות. כל המציאות שלי זה המציאות האלוקית. זה יהודי שנמצא בדרגה גבוהה מאוד, שמבטל את כל המציאות שלו, מרגיש אין לי שום מציאות, כל המציאות היא מציאות אלוקית. אז אם כן יוצא שיש לנו ביחיד שני פירושים הפוכים, האם יחיד הולך על יחיד שהוא למטה מציבור, או יחיד הולך על יחיד שבין השומן, בעשרת ימי תשובה. אחת שאלתי, האם זה דבר מועט, או אחת שאלתי, אני מבקש את הדבר שהוא אחד, להיות כל הזמן קשור עם יחידה שבין השמה, שקשורה עם היוחיד, להיות מאוחד עם האחות בתכליס, ועל דרך זה בלעירו את השם, האם הכוונה לומר עירה מינימלית? שהכוונה לומר עירה כזו שאין לי שום מציאות מעצמי. כל המציאות שלי זה המציאות של למעלה. אז הרב רוצה עכשיו לחבר את שני הפירושים. פרק ג' ולאובין זה יש להקדים המבואר במים מראש לאדמור הזקן.
שהיום יום הילולה שלו, יום הולדת שלו, חי אלול. דיבור המתחיל ואתו ישרול מוהי הווי אלי כחושל מימו. כי אם לאירו, מסביר אדמור הזקן, מתחיל לבר מה שכתוב, לכו הווי הגדולו. שעניין הגדולה הוא התפשטות של היש והדבר שהוא גדול בעצם. כמו מהלך תק שנה מארץ לרקיע, על דרך זה בעולמות הגבוהים יותר, שכל היותר גבוה הוא יותר גדול. כמים מרזל, שוקע חיות כנגד כולן. לפי שההשתלשלות העולמות היא בדרך אילה ועלול, והרי העלול הוא חלק קטן מאוד מהאילה, ואין ארוך ביניהם בעניין הגדולה והתפשטות. מה הכוונה שאומרים לך השם הגדולה? רואים את הגדולה של השם, השם הוא גדול בעצם. אבל כשאנחנו מתבוננים בעולמות ולומדים את המרחק בין עולם לעולם, מארץ לרקיע, מהלך תק שנה, כל עולם לגבי העולם שלמעלה ממנו בעין ארוך, כי כל העולמות זה כמו אילה ועלול. בעילה יש הרבה יותר מאשר העלול. אז כל עולם שמקבל מהעולם שלפניו, אז הוא עלול מהעילה. אז אם אני רואה את עולם היצירה, אני מבין מה זה עולם הבריאה. אם אני רואה מה זה בריאה, אני מבין את העין ארוך של עולם האצילות, וכן הלאה. כלומר, רואים את הגדולה וההתפשטות של הקדוש ברוך הוא מכל דבר בבריאה. כל חלק בבריאה הוא תוצאה מחלק שמעליו עילה ועלול. כשאדם מתבונן בכל זה, אז הוא רואה את הגדולה של הקדוש ברוך הוא. אבל כל זה זה הגדולה המוגבלת של השם. שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוך העולמות, סדר ההשתלשלות שהוא עולם מוגבל. ממשיך לבאר אדמור הזקן, שעיקר עניין הגדולה והריבוי של ההתפשטות הוא בבחינת נפש. דין ידוע שכללות הבריאה נחלקת לגין מדרגות עולם שנה נפש. עולם הוא מהות הנבראים שבכל העולמות. שנה הוא זמן קיומם, שגם הזמן הוא נברא מעין ליש, כמו מהות הנבראים עצמם. לכל נברא יש את המקום שהוא נמצא, ולכל נברא יש את הזמן שהוא נמצא בעולם. כל זה נברא. ונפש, שזו הדרגה הגבוהה בין עולם וזמן, הוא החיות האלוקי המצטמצם בהם לאחיותם. החיות זה האור האלוקי, זה החלק הפנימי. אז זה הרבה יותר גבוה מאשר המקום של הנברא, הגבול של הנברא, והזמן שהנברא נמצא. כשם שהוא בכללות הנבראים, כן, הוא גם בדרך פרט בכל נברא, שיש בו גים על המדרגות דה עולם שנה נפש. עולם הוא מהותו של נברא פרטי זה. כל נברא יש את המקום שלו ואת המהות שלו, את התוכן שלו. שנה הוא זמן קיומו, כמה כל נברא יתקיים. ונפש הוא השפעת העליון שהוא עלול ממנו. ממי הוא מקבל חיות? לדוגמה, כמו האסבים שהם צומחים מכוח הצומח שבארץ, וזהו מהותן. יש להם זמן קיום, יש בהם גם השפעה מהמזל שלמעלה מהם. כי מאמר הזל, אין לך עשב למטה שאין לו מזל מלמעלה, שמכה בו אומר לו גדל. שהמזל הוא העילה שהיא המקור להמשכת החיות לעשב זה. זהו בחינת הנפש שלו. כלומר, לכל צמח יש תוכן. מה התוכן של הצמח? ירק, עשב, דשא, צבע, סגולות של כל צמח. יש את הזמן כמה כל צמח עומד. ויש את ההשפעה שהוא מקבל מהמזל שמעליו. נתבונה נראה כמה סוגי צמחים יש, וכמה עלים, וכמה זרעים, וכולו וכולו, וכל זה בא מחיות אלוקית שמחיה, וכל חיות שונה מחברתה. אז שאדם מתבונן בכל זה, הוא רואה את הגדלות האינסופית של השם. אבל האמת היא, שהגדלות הזאת, למרות של בעינינו זה נראה אינסוף, אבל בעצם כל היקום הוא מוגבל. אז זה גילוי אלוקי במקום מוגבל. אבל כשאדם רואה כל כך הרבה דברים, הוא אומר מה רבו מעשיך השם. אז זה הגדולה של השם במקום המוגבל. למה אומרים לך השם הגדולה? כי כל הגדולה הזאת היא של הזמן והמקום והנפש המחיה את הנבראים, זה בעין ארוך לבלי גבול של השם. אז לכן אומרים לך השם הגדולה, גם הגדולה שלך בבריאת העולמות, בעולם שנה נפש, זה בטל לגבי הגדולה העצמית שלך.
על זה אמר דוד המלך, מה רבו מעשיך השם? כי דוד ראה הכוח הפועל בנפעל, ועל זה אמר שכיוון שיש לכל עשב פרטי מזל פרטי השייך לו, הרי כמו שיש ריבוי רבבות עשבים חלוקים במיניהם, כך יש ריבוי רבבות מיני מזלות שעל חלוקים גם כן לפי ערך זה, שהם שורש ומקור לעשבים שיצבו עליהם שיגדלו. כל אחד ממזלות אלו הוא עלול מהעילה שלו, ואינו אלא חלק קטן מאוד מהעילה בלבד. תתאר לעצמך, מה שאנחנו רואים את העשב זה משהו קטן מאוד מהמזל הרוחני, מהמלאך שמגדל אותו. אתה רואה את העשב, את הפרי, את התכונות שבו, כל מה שחוקרים ומוצאים בו, זה כלום לגבי המזל הרוחני שהוא מחיה אותו. ועל דרך זה בפרטי המדרגות דעילה ועלו למעלה יותר הדרום המעלות. ומכל זה רואים עד כמה גדלה התפשטות החיות ממנו התברך בחינת נפש בריבוי הנברואים. שזהו עניין הגדולה, גודל הוויה, שזהו עניין התפשטות חיות אלוקי בנבראים בריבוי עצום. על כל מה שדיברנו עכשיו, שזה העולם והשנה והנפש של כל נברא וכל צמח וכל בל חי וכל נקודה בבריאה, על כל זה בתפילה אומרים לכו השם הגדולו, כל זה בטל ותפל אליך. אבל אומרים צד אחד, מרב ומעשיך השם, אני האדם הקטן שרואה את זה, אני יוצא מהכלים, מורב ומעשיך השם, אבל תוך כדי דיבור אני אומר לכו השם הגדולו, כל הגדולה הזאת היא בתהילה לגבי הגדולה העצמית שלך, כדי לגדולתו העצמית אין חקר. זה מה שאומרים, גדול השם הוא מעולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. גדול השם הוא מעולל מאוד, זה מה שמתבוננים בדומם צומח חי מדבר, ובמזלות המחיים אותם, אבל ולגדולתו אין חקר. מה זה הגדולה העצמית של השם? אם זה בטל ותפל להשם, אז מה הגדולה שלו האמיתית? פרק דל. וביור העניין, הנה כתוב, אחד אומר, אין חקר לתבונתו. כתוב, אחד אומר, לתבונתו אין מספר. אז בשני הפסוקים אומרים שאי אפשר לחקור ואי אפשר לספור את התבונה האלוקית. מה ההבדל בין אין חקר לתבונתו לאין מספר? מסביר אדמו"ר הזקן, וההפרש ביניהם, משמעות הכתוב לתבונתו אין מספר היא ששייך עניין המספר, שלכן צריך לשלול עניין זה. זאת אומרת, אתה אומר, יש כאן מספר, אבל צריך להגיד שכרגע אין מספר. זאת אומרת, יש פה דברים שהם בגדר מספר, אבל כרגע אין מספר. מה שאין כן בכתוב אין חקר לתבונתו, לא שייך עניין המספר כלל. כשאומרים אין חקר לתבונתו, אומרים, אין לך מה לספור פה בכלל. כי לך, אתה אחר לא מבין על מה מדובר. אתה אומר אין מספר, זאת אומרת, יש פה הרבה הרבה מספרים, אבל פה זה אין מספר. אבל זה עדיין בעולם המספר. בעולם המספר אין מספר. אין חקר, אומרים, אתה לא יכול להתחיל לדבר בכלל על המושגים. אל תדבר על שום מושג, כי כל המושגים רחוקים ממך. זה הכוונה אין חקר לתבונתו. ביובון באקדים, על מה אומרים אין מספר? על מה אומרים אין חקר? באקדים, מה שכתוב במדרש, בפירוש שמע ישראל, ששמע, אותיות שמע הוא שם עין. שמע ישראל עין הוא שישראל הם אחד מעין באומות, ואומות הם אחד מ-70 בבהמות, ובהמות מחיות וחיות טהורות, טהורות מלאכים, ומלאכים אחד מעין בנשמות. זאת אומרת ככה, עם ישראל יש 70 אומות יותר מהם. אומות העולם יש 70 פעמים בהמות יותר מהם. חיות יש ישר מבהמות פי 70, עופות יש פי 70 יותר מחיות, ועופות עם מלאכים, ונשמות ישראל, איך שהם למעלה, הם פי 70 מהמלאכים. אז יש לנו נשמות ישראל למטה, מעליהם להבדיל יש אומות העולם פי 70, ואחר כך יש בהמות וחיות ועופות ומלאכים, ונשמות למעלה הם כפול 70 ממלאכים, שהם כפול 70 מהעופות ומהחיות ומהבהמות. אז המספר של הנשמות למעלה אין סופי. העניין בזה שנשמות הם למעלה ממלאכים, כי המלאך הוא נפרד, שאין כנשמה היא בחינת אלוקות. המלאך הוא נברא על ידי השם, הנשמה לא נברא. הנשמה זה אלוקות שנעשה יש, כמו שדיברנו כמה פעמים. מלאכים זה ברואי השם, נשמות זה התגלות אלוקית באופן מוגבל. אלא שזהו כמו חלק נבדל מן העצמות. הנשמה שבאה למטה היא באה כמו חלק נבדל. זהו גם שמלאכים הם אחד מהעין שבנשמות.
אמנם כל זה הוא בנוגע לנשמות כפי שהם למעלה, שבהם הוא הריבוי העצום העולה על כולן. שאין כן בירידתם למטה להתלבש בגופים, הרי הם המעט מכולם, אחד מ-70 שבאומות. שעם ישראל יורד למטה, אז הם המעט מכל העמים. הם העם הקטן, 70 אומות מולם. אלא שלהיותם אחד מ-70 באומות, ואומות אחד מ-70 בבהמות ועופות, אחד מ-70 במלאכים. ומלאכים אחד מ-70 בנשמות. נמצא שעל ידי שהנשמות למטה מתגלה גודל התפשטות החיות בריבוי העצום לפרטי הנבראים שבעולם עד אין קץ. שזהו עניין דלתבונתו אין מספר שמתגלה על ידי הנשמות ברידתם למטה. אז שהנשמות באים כאן למטה, הם באים באופן מוגבל. גם כאן הנשמות יש ריבוי בנשמות, אבל הנשמות הם באים באופן מוגבל. והנשמות שבאים באופן מוגבל כאן בעולם הזה, הם מגלים את הגדלות של השם בבריאה. אז הנשמות למטה, הם מתבוננים בהתפשטות של החיות, בריבוי העצום של פרטי הנבראים, זה הכוונה לתבונתו עם מספר. אך יש עניין נעלה יותר, שעל זה נאמר אין חקר לתבונתו, בעניין זה מתגלה על ידי הנשמות כפי שהם למעלה. מה התפקיד של הנשמות למעלה שכל עניינם הוא השגת אלוקות? בעניין בזה, הנה כל הנשמות שירדו למטה. במשך שיט אלפי שנינדה ואלמה, כולל גם הנשמות שכבר מתו ונסתלקו ויחזרו בתחיית המתים, שאז יתעלו להיות במדרגה נעלית יותר, שזהו השכר דעולם התחייה, שהוא באופן של מציאות חדשה שבעין ארוך לגמרי. הרי זה עניין של ירידה לגבי מדרגתם של נשמות חדשות שבאים ממקום נעלה יותר. משמיטה שנייה, לפי שכל העליות והנשמות שכבר ירדו למטה, אינם אלא ראשית הבריאה בלבד, כמו התחלת הירידה. לגבי הנשמות החדשות, שבאים משמיטה נעלית יותר. מה זה השמיטה הזאת? מה זה אין חקר לתבונתו? אמרנו, מה זה אין מספר? הנשמות כאן למטה שרואים את גדלות השם, אז הם מתבוננים ורואים את הגדלות האלוקית, וכאן מתגלה אין מספר לתבונתו. מה זה אין חקר לתבונתו? שהנשמות איך שהם נמצאים למעלה הם משיגים אלוקות. הנשמות שירדו כאן למטה, כל הנשמות שהיו הם נמצאים בעולם מוגבל, וההשגה האלוקית שלהם היא השגה מוגבלת. הנשמות שיגיעו בתחיית המתים, שאז הם יתעלו להיות במדרגה נעלית יותר, זה ירידה לגבי הנשמות שבאים משמיטה שנייה. כלומר, יש סוגי נשמות שונים. כמו שמשה רבינו וחנוך הם היו משמיטה אחרת. מעולם נשמות אחר לגמרי, שמיטה ראשונה. ולכן, והתעלה חנוך את האלוקים ועינינו, כי הוא לגמרי לא מאותם סוג נשמות של העולם שלנו. ככה משה רבינו גם היה משמיטה אחרת. וככה יש כל שמיטה ושמיטה, יש סוגי נשמות חדשים, שהם באים משמיטה אחרת לגמרי. שמיטה הכוונה לומר, כמו ששמיטה יש בשבע שנים, ויש למעלה שבע מידות, אז כל התחלקות של שבע מידות, עולם מסוים, דרגה מסוימת, שהיא קשורה עם סוג העולם הזה של שבע. השבע מידות הללו, זה התחלקות הנשמות לפי ההגדרה של ההתחלקות בעולם הזה. אבל בעולם יותר נעלה, ההגדרה היא שונה לחלוטין. שמיטה ראשונה, שמיטה שנייה, שמיטה שלישית, יש בספרי הקבלה כל מיני שמיטות, שזה דרגות בנשמות. אנחנו נמצאים בשמיטה שנייה. לפנינו היה שמיטה ראשונה שזה עולם התוהו, יש בקבלה דעות שיש עוד שמיטות שיהיו לעתיד, נמצאים עכשיו, הולך להיות דברים מעניינים. על כל פנים, כל שמיטה זה סוג נשמות שונה לחלוטין. עכשיו, שיהודי מתבונן בזה, הוא אומר, אין חקר לתבונתו. אם כל הנשמות שנמצאים היום, בעידן שלנו, הם הכל קשורים עם הסוג שמיטה שלנו, הולך להתגלות סוג נשמות חדשות, שבכלל אנחנו לא מבינים על מה מדובר. על זה האדם אומר, אין חקר לתבונתו. אני יכול להגיד, אין מספר, על העולם שלי, אני יכול להגיד, עוד דרגה, לנסות לדמיין ולשער עוד דרגות.
הכל בתוך עולם המושגים שלי. אבל ברגע שאומרים שהולך להיות עוד שמיטה חדשה, ששם יהיה דרגות ונשמות שונות לחלוטין, זה משהו שאני אפילו לא יכול לדבר עליו. אני רק יכול להגיד, אין חקר לתמונתו. ומובן שכל נשמה שבאה משמיטה אחרת, ההבנה שלה באלוקות שונה לחלוטין. איך יכול להיות שיהיה כל כך הרבה שמיטות רוחניות, בלשון שכתוב בספרי הקבלה ומובא בחסידות, עד נון אלפים יובלות, 50,000 יובלות, זה דבר שאין חקר לתבונתו. אתה בכלל לא יכול להבין על מה מדובר. אתה רק יודע שהוא אינסוף, אין לו שום הגבלה. במילא כל מה שאנחנו היום מדברים ולא מבינים, זה עדיין בגדר אין מספר. אבל מה הוא ומה היכולות שלו, ומה הולך להיות, אין חקר לתבונתו, זה באין ערוך. על זה אומרים, לכו השם הגדולו, שהנשמות שלמעלה, שהם נמצאים בעולם אחר לחלוטין, בשמיטה אחרת לגמרי, אצלהם מתגלה העניין של אין חקר לתבונתו. אני שואל את השאלה, אם הנשמות למעלה היו בדרגה אחרת לגמרי מההבנה שלנו, אז למה הורידו אותן כאן למטה? אתה אומר שההבנה וההשגה בעולמות עליונים שונה לחלוטין מההבנה שלנו. פה בעולם אתה יכול להגיד, הוא מבין יותר, הוא מבין עוד יותר, הוא מבין הרבה יותר. אני לא יכול בכלל לדבר ולספר כמה הוא מבין יותר ממני. בסדר, אבל זה עדיין בעולם המושגים שלנו. אבל כשמדברים על עולם עליון ועל שמיטה אחרת, אני בכלל לא יכול לדבר מה הכוונה. כי בתניה למדנו שמי שאומר שהוא התברך חכם, זה כאומר על חוכמה שאי אפשר למששה בידיים, שכל השומע יצחק לו. בדרגות גבוהות לדבר על חוכמה, זה בכלל לא שייך, כי למעלה החוכמה זה כמו עשייה. אז אני לא יודע מה יש, אצלי חוכמה זה הדרגה הראשונה. חוכמה זה ראי שיש ספירס. זאת אומרת, יגיע הזמן שתבין שחוכמה זה עשייה, ויש הבנה אחרת לגמרי. חכם ולא בחוכמה ידיעה, בכלל לא בגדרי החוכמה. זה נקרא אין חקר לתבונתו. אז כאן מתעוררת השאלה, אם בעולמות עליונים רואים את האין חקר לתבונתו, ובעולם הזה רואים רק שאין מספר לתמונתו, אז למה הנשמות עזבו את העולם העליון וירדו כאן למטה? אז על זה צריך להגיד קצת לחיים על השאלה הזאת, כדי להבין בכלל מה שמתרחש פה. אתם קלטתם מה הולך פה בנשמות, המדרש הזה, מדרש פליה. הוא אומר, הנשמות למטה, אומות העולם הם פי 70, פי 70 מהם. הוא אמר שבע דברים. מי זוכר את השבע דברים? אמרנו, נשמות למטה, הם הכי פחות. כפול מהם יש 70 אומות, רופות. קודם בהימות. אחר כך בהימות, פי 70 מאומות העולם, חיות פי 70 מבהימות, עופות פי 70 מחיות, מלאכים, מלאכים פי 70, ומלאכים ונשמות למעלה, הם פי 70, המספר, הכמות והדרגה, אל תחשב כי אין חקר לתבונתו, זה הכל לסבר זויזן, שתבין פי ופי ותבין שזה מה הולך פה. תבין פה שמשהו שלגמרי אתה לא מבין על מה מדובר. כשאנחנו מדברים על נשמות כרגע לפי מספר, זה לפי ההגדרה שלנו היום, אז אומרים סוג של מספר. אבל כשמדברים למעלה מבחינת היכולת והאין חקר לתבונתו, והנון אלופים יובלויס, אי אפשר בכלל לדבר על זה, עולה דרגה אחרי דרגה, באילוי אחר אילוי. הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה נון אלפים יובלות, ברצונו יכול להיות יותר מנון אלפים יובלות, אבל כרגע הוא אמר בינתיים לקטע הזה אני אספר לכם שיש 50 תודה, 50,000 יובלות. מצד הגדולה העצמית שלו אי אפשר להבין לגמרי. אז שאומרים כל יום בתפילה לכו השם הגדולו, מה צריכים לכוון בלכו השם הגדולו? שכל הגדולה שאני צריך להתבונן, רגע, שכל הגדולה שאני מבין בבריאה מורה במעשיכו, אני מסתכל על הצמחים ועל העופות ועל המלאכים ועל החיות ועל האופנים ועל כל פרטי הנבראים, ואתה יוצא מהכלים לראות כזה עולם מופלא, ואז אתה אומר לכו השם הגדולו, כל זה תפל ובטל אליך לגמרי, כי אתה אין סוף ואין חקר לתבונתו. זה מה שאדם צריך להגיד לכו. אז נשאל את השאלה, אז למה הנשמה ירדה למטה? אם למעלה היא נמצאת בדרגה יותר גבוהה, למה היא צריכה? אז לפני צריך להגיד קצת לחיים לכבוד חיי אלול, כדי שנבין למה הנשמה ירדה ממקום שאין חקר לתבונוסוי, ירדה לעולם שהוא מוגבל,
כוס גדול. כוס, כוס. כויסס, קיילים. ירדה לעולם שהוא מוגבל, והעולם הזה דווקא פה נמשלם את הכוונה העליונה. קיילי אתה ועודקו אלוקה ירוממך. קיילי אתה ועודקו אלו, זה שום מסכן מוגבלים. ומתו ya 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 עדינו אלינו מלאך הולם בויר פרי הגופן. אז ממשיך הרבה בסעיף ד' בשורה השנייה ומסביר למה הנשמה ירדה למטה. אחוין עמוד 18 למעלה, שעל זה נאמר ואתו ישראל מהווה אלי ככו שואל מי מוחקים לעיר הולכת בכל דרוכו ולעבוד את השם אלוקיך. ויש לבאר תחילה פירוש הכתוב ולעבוד את השם אלוקיך, כן, מה שכתוב בפרשה השנייה דקריאת שמה הוא לעובדו. מה פירוש שאתה עובד את השם? מה, חסר לו משהו? הוא צריך עובדים? אדם גשמי צריך עובדים, אבל הקדוש ברוך הוא אין סוף. הנה עניין העבודה הוא כמו עבודת העבד והשירות לאדונו, שיש תיקון ותועלת לאדון על ידי העבד שמשרתו ומשלים חסרונותיו. והרי בוודאי לא ישייך אינגן זה בעבודת השם, שהרי הוא התברך שלימוס לדקולה. אז מה, הוא צריך עובדים שיעזרו לו? משהו חסר לו? עבד רגיל, אדון רגיל צריך איש עבודה, נגר, איש תחזוקה, הוא לא יכול להיות הכל. והקדוש ברוך הוא שלימות הכל, מה הוא צריך עבודה? אך בי הוא ראי עניין מה הכוונה שעובדים את השם. והנה יש שני מיני עבד. עבד האחד שעובד עבודה גרועה כמו חטיבת עצים וכדומה, שאין זה מכבוד האדון לעשות עבודות אלו בעצמו, ולכן עושה אותם העבד, לפי שהאדון לא היה יורד מגדולתו להשפיל עצמו לעשותם. אז יש עבד שהמלך פשוט אומר, זה לא מכבודי לעשות את זה, אני יודע לעשות את זה, אני נותן לך לעשות את זה, חטיבת עצים וכדומה. ועבד הבית שעבודתו בעניינים דקים ושכליים, שגם האדון בעצמו היה עושה אותם, כמו הפרנסה במסע ומתן או נקיבת אבנים טובות ומרגליות וכדומה, שהן מלאכות נכבדות שהאדון התאשר מהם, וכשהעבד עושה אותם אז היה נקרא עבדו, תואר שמדגיש היחס והשייכות לאדון. היינו שמשלים את העבודה
שהאדון עצמו היה עושה והוא נעשה במקומו. יש עבד שהאדון לא נעים לו לעשות את הדברים או לא יודע לעשות את הדברים. זה עבד בעולם הזה, שהוא באמת משלים מה שהאדון לא מכבודו, שהוא לא יודע. יש עבד שהאדון לוקח אותו לא כי הוא לא יודע, אלא כי האדון אוהב אותו ורוצה לשתף אותו בעבודה היחידה שהוא עושה, והוא מלמד אותו איך לעשות את אותו עבודה שהוא יודע לעשות. כשהשם לקח אותנו להיות עבדים, הוא אמר, אני רוצה אתכם שותפים, אני לוקח אתכם לעבוד איתי בדברים שאני עושה. אני יכול לעשות הכל לבד, אבל אני רוצה שאתם תהיו שותפים, וכמו שאני עושה דברים מופלאים, גם אתם תעשו דברים מופלאים. אני בורא עולמות, אתם תיצרו דברים חדשים. אז זה סוג עבודה לא שחסר לי. מאהבת העבד את אדונו, מאהבת האדון את עבדו, הוא משתף אותו בכל מיני עבודות שהוא עושה. בדרך כלל אדון אוהב את הבן שלו, לא את העבד שלו, העבד זה עבד. דוג ממזה, משה רבנו היה נקרא עבד, יש עבד שהוא בן. כאן הכוונה לומר לא עבד שקונים בשוק. פה הכוונה אומר סוגי העבדים שהם בעצם בן. יש עבד שהוא בן כמו משה רבנו. הדוג ממזה בעבודת השם, שעבד האחד עבודתו היא באופן שקבלתו בלבד, כיוון שאין לו חיות וגשמק בעבודה, אלא שכופר הוא משפיל את עצמו לעבוד עבודתו בדרך קבלתו. ועל ידי עבודה הזו שהיא באופן של השפלה, גורמים עניין של השפלה למעלה כביכול, שהקדוש ברוך הוא משפיל ומצמצם את עצמו להיות נמשך בעולמות על ידי 10 מאמרות. והנה 10 מאמרות נקראים מלדי אדיוטה, ולאו אורחה דמלכה לאשתו במלדי אדיוטה, שזהו עניין של ירידה והשפלה אצלו יתברך, כי כללות התאבות וחיות העולמות אינה אלא מהרה בלבד שבו על ידי הצמצום. ועד שאפילו בחינת החוכמה שהיא רשות ומקור החיות שבכל העולמות היא בחינת מיימר בלבד, כמאמר בראשיס דקוי על בחינת החוכמה נמי מיימרו. וכדי שתהיה הירידה והשפלה בבחינת 10 מאמרות, הרי זה על ידי זה שהאדם משפיל וכופה את עצמו לעבוד עבודתו בדרך קבול עשוי. שימו לב, הרב לא אומר שיש כאן שני סוגי עבדים. הוא אומר יש שני מצבים אצל האדם. יש מצב אצל האדם שהאדם עושה דברים בקבלתו, הוא משפיל את עצמו. בעצם יהודי עניינו להיות בהשגה אלוקית, תענוג אלוקי. אבל לפעמים היהודי משפיל את עצמו מהבנה והשגה ותענוג אלוקי, הוא עובד את הקודש ברוך הוא בקבול עשוי. מה הוא גורם על ידי זה? שהאינסוף יגביל את עצמו ויסכים ויתרצה להסתכל ולהשביח עלינו הקטנים. אז האדם שמגביל את עצמו, הוא יכול להיות בתנועה של תענוג, שמחה, השגה אלוקית, תענוג אינסופי. אבל אומר, רגע, מה רצון עכשיו? רצון השם עכשיו שבקבלתו אני אקרא קריאת שמה, שאני אלך בית הכנסת. הוא מצמצם את עצמו בקבלתו לעשות את רצון השם, אז הוא גורם שהקדוש ברוך הוא אין סופי, שאין מספר לתבונתו ואין חקר לתבונתו, ונון ערפים יובלות, זה גם לכו השם הגדולו. אבל הקדוש ברוך הוא בסוף משפיל את עצמו להחיות את הצמח ואת הניברו, והוא מסתכל בשני עיניים על כל אחד מאיתנו בהשגוח הפרוטיס, מצד שם הוויה, שמסתכל על כל אחד ואחד. זאת אומרת, האין סוף משפיל את עצמו כביכול להתבונן בנו. מכיוון שהתערותא דלתתא התערותא דלעילא, שאדם משפיל את עצמו להתנהג בקבול הסויל, למרות כל מה שהוא מבין בחסידות, כל התענוג שיש לו בעבודת השם, ועכשיו הוא אומר, אני משפיל את עצמי, אז השם משפיל את עצמו 10 מאמרות, ומצד עצמו, לאבורך דמלכה לאשתו במילדי אדיוטה, אין דרך המלך להתעסק במילדי אדיוטה, כל עולם הזה זה מילדי אדיוטה, כי 10 מאמרות שבהם נברא העולם זה משם אלוקים, ושם אלוקים זה אדיוט לגבי שם הווי, אדיוט זה פשוט. ולאו אורך דמלכה לאשתו במלכה דדיוט. אין דרך המלך. אז איך בכל אופן, כביכול משכנעים את המלך כן לרדת למטה, שהוא רואה שאתה מגביל את עצמך ועושה דברים בקבול הסועיל, ומצמצם את עצמך, אז אתה מחזיק אותו באחרת, קדוש ברוך הוא כביכול בורח מהעולם, כביכול הוא אומר, טוב, אני, אין לי מה לעשות פה. אבל שהוא רואה שאתה מצמצם את עצמך לקבול הסועיל, אז הוא גם מצמצם את זה. זה המיילה
של סוג העבד הראשון, שזה נדרש מאיתנו. כל זה הסבר, למה הנשמה ירדה מעין חקר לתבונוסוי, לעין מספור, עד שירדה לעולם מוגבל. עבד הבית, עמוד הבא. שעבודתו היא ללכת בכל דרוכוב רחב של האדון שהוא עניין דלעובדוי. כמו העבד שעושה מלאכות שהאדון בעצמו עושה. וקייה על עבודה דלימוד התיר וקיום המצווס. שעל די זה נעשה סמשוך הספרינס אלוקוס שלמיילו מאוילומס. דלא כעבד הראשון שעל ידו נעשה את השפלה להיות המשוך הספרינס אלוקוס שלמיילומס. שזהו עניין דרוכוב. כמשל הדרך שעל ידה הולך אדם ממוקם למוקוין. היינו שתורה ומצוות הם דרכה ואורחותיו של הקדוש ברוך הוא בעצמו, שעל ידם תהיה המשכתו עד למטה מטה. ויש שיהודי עובד את השם באופן של לימוד תורה וקיום מצוות, באופן של רחבות. הוא גורם להמשיך את האלוקות של למעלה מהעולמות. העבד הראשון גורם להמשיך את האלוקות שתהיה בערך העולמות. אבל העבד שכל כולו בתורה ומצוות, ושוכח על השעון, שוכח על הזמן, וכל כולו נמצא בתנועה כזאת, שלא רק בקבלתו. אז הוא ממשיך את הדרך של הקדוש ברוך הוא, הוא מביא את האינסוף איכשהו בעצמו. צריכים את שני סוגי העבדים. כי צריכים להמשיך את הקדוש ברוך הוא גם בגבול, וצריכים גם להמשיך את הבלי גבול. אז זה שני תנועות בנפש. להמשיך את הקדוש ברוך הוא שיכנס לתוך העולם, זה על ידי הסוג העבד הראשון של קבול הסויל. והעבד השני, שהוא מונח בתורה ומצוות, ובכל לבובכו, בכל נפשכו, בכל מועדכו, זה דרכים של השם, הוא בכלל לא מסתכל על הגבול, הוא נמצא שם, הוא מתענג על השם, הוא שוחה במים של הקדושה, אז הוא מתחבר עם האלוקות של מעלה מלמס. לכאורה, העבד השני הוא בדרגה יותר גבוהה. ככה זה בפשטות. הרי בעכשיו יסביר בסעיף אב, שלמרות המעלה הנפלאה של העבד השני, שהוא כל כולו בתנועה ככה של התפשטות באלוקות, למעליותה, אבל יש מעלה מיוחדת בעבד הראשון, שמצליח להגביל את עצמו בקבלתו. בכוונת הדברים, שלכל אחד צריך להיות בנפש, את שני התנועות הללו. ולמרות שזה סתירה, כמו ששמעתי מהרבה הרבה פעמים, יהודי רגיל לחיות עם סתירות. כי הוא קשור עם עצמוס, ועצמוס לא יישא הפוכים. אז היום אתה קשור עם עצמוס, אז אם אין אצלך סתירות, אתה לא קשור עם הקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא אש ומים ביחד. הכל ההפכים במקום אחד. אז הוא נתן לנו את הכוח לעבוד אותו בהפכים. שאתה יכול לעבוד אותו בקבול הסויל, ומצד שני בתכליס היספשטוס. בואו נראה את זה בסעיבוב. הנה, אף שלי חורה. גדלה מעלתו של העבד הבית לגבי עבד האלף, מכל מקום. יש מעלה יתרה בעבד א', מצד זה שעבדתו היא בקבלת עול דווקא. על זה נאמר כי אם לעיר או דקוי על עבד דקבול הסויל, שזהו עניין עיר את התוי. זה העבד הראשון. ורק לאחרי זה מויסיף, הולך אז בכל דרוכו ולאב ג'ון עבד הבייס. קודם אומרים את העבד הראשון, אחר כך מדברים על עבד השני. יובן בהקדים תספס ביור, ביפן העבוד שיש אופן העבודה דתפילה, שעיקר עניינה הוא הצעקה, כמו שכתוב, היצעק הוא אל השם בצר לוהם, והעניין בזה זה הצעקה שצועק ההא, וכו', היא על דבר שהוא היפך האמת שאינו יכול לסבלו, ולכן צועק שאין האמת כן, כל שהאמת תהיה מונח אצלו יותר, אז היא תגדל יותר הצעקה על היפך האמס, שאדם פתאום רואה איזה עניין אמיתי והוא רואה שהוא לא נמצא שם, אז הוא צריך, איפה אני נמצא? שהוא רואה את הנקודה האמיתית, נהיה לו מיצר. כמה שמונח אצלו יותר עניין האמיתי, הצעקה תהיה יותר חזקה. בעניון הוא בעבודו, שמצד ראי עשה שכל, הרי הוא רואה את הנולד. כמי מרזה לאיזה הוא חוכם הרואה סנוילון, שרואה כל דבר איך נולד ונתווה מים ליש. וככל שתתאמת אצלו ראיית השכל, לא יוכל יותר לסבול הופכו. דהיינו מה שנראה יש נפרוד ממקוי רואי. ומזה תבוא הצעקה בליבו לשלול להיפך האמס. זה צריך על זה התוועדות של לילה שלם. הוא לומד חסידות ומתאמת אצלו אהבה יחוד, והוא רואה שהיש נמצא, אז כל פעם הוא רואה שהיש על העונה נמצא, אז הוא צועק, לא יכול לסבול איך היש נראה כיש. לא מראה שאנשים עושים עבירות, עוד הרבה לפני זה. מה שכל אחד מחזיק שהוא נמצא. מרגע, ראי זו חוכמה רואה סנוילת. הוא רואה איך שהשם חיית העולם וכל פרט,
הוא מתבונן בזה, והוא רואה עד כמה הישות של העולם זה אלם ואסתר, אז כמה שמונח אצלו הוא צועק יותר, אין היה אמס. יש האלו שלא צועקים, שהם מחותנים עם העולם, הם התחתנו עם היש הנפרות של אלום הזה. הם לא צועקים אף פעם, איש, תראה מה קורה כאן. לצעוק, תראה מה קורה כאן, שהיש הוא יש, נפרוד, אתה צריך שיהיה מונח אצלך, ואם אתה לא צועק, סימן שהאמת לא מונחת אצלך, כי אתה בעצמך יש גדול, ואתה מצא מין את מינו. אבל אם היית מונח באהבה יחוד, אז היית צועק, איך זה קורה, איך כזה יש נפרוד. מה, אני לא צועק, אתה לא בלמויכין, אתה פשוט, אתה גם מתמודד על איזה יש. והיש השני ואתה, שניכם, מתמודדים באותו מקום, אז אתה לא מרגיש את האלם ואסתר. אבל אם היה מונח אצלך העניין של הוואי איכון, אז היית צועק, על איפך האמס. בגודל, אז מה צריך לצעוק? פה יש תשובה לשאלה, למה ירדה הנשמה למטה? תשובה מופלאה. שהנשמה ירדה למטה, השם רוצה לשמוע את הצעקה. זה איפך האמס, אני לא יכול לסבול את זה. למעלה אף אחד לא צועק שהוא לא יכול לסבול, כי כולם שם מרגישים טוב. אז אף אחד לא צועק, אני לא יכול לסבול, כי הם מרגישים את הקדוש ברוך הוא כל הזמן. אבל כאן בעולם הזה, שיהודי פתאום נופל לו הרעיון, וקולט שווה יחד, ואומר, אז מה קורה? אז הוא נותן צעקה, אני לא יכול לסבול את האלמה דשיקרה, והצעקות האלו יש רק בו אלו מה זה. ובשביל זה ירדה הנשמה למטה, לפי המיימר הזה. וגודל האלוי שבעניין הצעקה הוא עד כדי כך, שבשביל זה ירדה הנשמה למטה. ופי שעניין הצעקה היא נועל במצב של מיצר, כמו שכתוב, היצעקו אל השם בצר לא הם. ולכן אין זה שייך אצל הנשום אל המיילו, כי בירידו סו למטו דווקא, שאז נעשה אצל המיצר מצד ראיית הישות שבעולם, אז היבו לאילוי שבעניין הצעקה. וואו. זה לא שהצעקה שאתה צועק על החבר שלך, לא שאתה צועק על הבני משפחה שלך חס ושלום, הצעקה שאתה צועק על היש של עצמך, שאתה מרגיש שאתה יש, ואתה אומר, כמה שלמדתי חסידות, ועוד פעם לומדים, שאין עוד מלבד, ואת אומר, חייס כולם, וכולו וכולו, בכל אופן אתה אומר, אבל אני עם עצמי, ואני רודף אחרי היש, ואני יחד עם כולם, ורודפים אחרי היש, אז הצעקה, פתאום שאתה צועק באמס, צעקה פנימית, צייקס הלב, צעקת הלב בפנים, אז בשביל זה היה כדאי ירידת הנשמה למטה. זה על דרך המבואר בדרושים של אלתרב בליקוטי תורה, במדבור. אלתרב אומר, למה ירדה הנשמה למטה? כי הקדוש ברוך הוא אוהב את הצימאון של הנשמה. ולמעלה אין אף אחד שצמא. כולם שם מתחבקים. אבל פה למטה יש צימאון, שהצימאון הזה, זה אהבה כריש פייש. על דרך המבואר פה, אותו מה שמדבר פה. שיש את הצעקה הזאת שהוא צועק. וזה המעלה של העבד הראשון. העבד השני, שהוא הולכת בכל דרוכו, הוא לא מתחסידס, כל היום בתורה ומצוות, הוא לא מתעסק בעבודות פשוטות, הוא מסכיל, מבין, מדבר, מתוון, אז אין לו תצק, הוא אומר, ברוך השם, אני מתענג על השם, אני מרגיש מאוד נעים, אבל זה שעובד בקבול הסוי, ואין לו חשק, ואין לו תענוג, והוא מצד אחד יודע את האמת, ועובד בקבל התור, אז אצלו הצעקה, זה מכל הכיוונים, הצעקה מצד אחד הוא לא מבין ומרגיש אלוקות, מצד שני יודע את האמת, שם הצעקה יותר חזקה. לכן העבד הראשון הזה, אצלו הצעקה יותר חזקה מצד הריחוק שלו. זה מאוד מעניין. בכל המאמרים של הרבה, החיסרון נהפך למיילה. למה? למה? כי אם הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לאיזה חיסרון, חייב להיות שמסתתר פה איזה מטמון בתוך החיסרון. אם הקדוש ברוך הוא אפשר להגיע לאיזה חיסרון, חייבים לומר שיש פה איזה קונץ מאחור. אחרת למה הוא אפשר דבר כזה? שסתם שניפול, ניפול, ניפול, ניפול. אם הוא אפשר כזה חיסרון, שזה לא לכתחילה, אבל אם הוא אפשר דבר כזה וכבר הגעת לאותו מקום, אז חייבים להגיד שיש פה איזה ממתק שמסתתר מאחור. אז העבד הזה שעובד רק בקבול הסוי, והנשמה ירדה, זה בעצם מה שמבואר בדרושים בשיר השירים, בקוטטר של אלתרי בבעל יום ההולד, אסחי אלול, שאלתרי במסביר בדרושים, שחוירו אני ונובו בני ירושלים, שהנשמות כאן למטה אומרים לנשמות של למעלה, שחורה אני, אבל ונובו יותר מבני ירושלים, כי הצעקה והצימאון והביטול, דקבולס אויל, שיש לנשמות פה למטה, אין למעלה. בלשון החסידות, הביטול שיש בעולמות העליונים זה ביטול דאסוגיה. הם משיגים הלוקות, הם מבינים הלוקות, הם מתענגים על הלוקות, ומזה הם מגיעים למסקנה שצריך להתבטל להשם.
אז הם עומדים קרוב, זה נקרא כולה קמק לא חשיב. כמה שמי שמרגיש יותר קרוב, פחות מרגיש את עצמו חשוב. אבל אין שם את הצעקה, אני כלום. אין את הצעקה הזאת, כל אחד הוא עניין אלוקי. אז כל אחד מרגיש שהוא פחות מהשני. אז הוא היה רוצה קצת יותר כמו השני, והוא נשרף ומבקש רוצה להיות כמו השני. אבל אף אחד לא יגיד, אוי, אני יש, ואני, איך יכול להיות שאני ככה, אני רוצה לצאת מזה. למה רוצה לצאת מזה? אתה נמצא במקום טוב. אז זה הביטול של אין אויד, יש דווקא באלו מה זה. זה שחוירו אני ונו ובני ירושלים. זה המעלה של הגולוס על זמן הבית. בזמן הבית היה הבנה והשגה באלוקות, אז הביטול היה ביטול שקשור עם אבונה והסוגר. וזה חדר באדם, אבל זה היה מוגבל כי זה מצד השכל של האדם. בזמן הגולוס שאין הבנה והשגה ואין ראייה באלוקות, אבל יהודי פתאום קולט נקודה אמיתית, ואז בקבול הסויל הוא מתבטל, אז זה ביטול נפלא. בלשון של הרבה, מהות הביטול בעולם הזה יותר נעלית. כמות הביטול יותר בעולמות עליונים. מבחינה כמותית, הם לומדים, הם מבינים, הם משיגים, אבל את העניין להרגיש שאני לגמרי לא נמצא, הם לא יכולים להרגיש את זה למעלה. כי הם עצמם אלוקיים, והם נמצאים כל הזמן בחוויות אלוקיות. אז אלוקות עם אלוקות זה מין במינוי. אז מה תגיד אני לגמרי לא נמצא? הרי אני גם אלוקות. עוד דרגה, עוד דרגה, בסדר. אז יהיה לכו מחיל אל חיל. אבל היש של אלו מה זה, בפרט בזמן הגולוס שרבו הלומס והסתרים, ויהודים עובדים את השם בקבול הסויל, אז הביטול הזה, השחוירו הזה, זה ונובו. זה מה שהרבו אומר פה. הוא עובד בקבול הסויל והוא יש. אבל אתה יודע למה השם אפשר לך להיות יש ולעבוד רק בקבול הסויל? מכיוון שאתה, בגלל שאתה עובד כשאין לך חיוס והרגש, ובכל אופן אתה עושה את הדברים, אז הצעקה שלך צעקה יותר חזקה מאילו שמבינים. ובשביל הצעקה הזאת, צעיפך האמס, אני לא יכול לסבול את זה, בשביל זה היה שווה, היה שווה כל העניין של ירידת הנשמה למטה. זה דבר נפלא פה. לכן העבד הזה, עוד מעט נהיה הרבי יגיד, אז צריכים גם את העבד השני, כי אי אפשר כל היום לצעוק, אני יש. זה כמו שאדם יצעק, אני רוצה מים, אני צמא, והוא לא שותה את המים. אתה צועק שאתה יש וכולו וכולו, אז בוא אל תהיה יש ותתחבר לשם. אז צריכים את העבד השני גם. אי אפשר שאדם יגיד, תשמע, אז אני בלי העבד השני. אז אני כל הזמן יצעק, אוי, אני יש, ולמה? זה טוב להתחלת הדרך. אבל אחר כך תעלה על העגלה ותלמד ותבין ותתבונן ותחיה עם זה ותהיה העבד השני גם. זאת אומרת, זה לא שהעבד הראשון רק לצוק, כל הזמן הוא מתמרמר, אוי אני יש ולמה אני מסתיר. בסדר, נו, אז תתחבר ללוקות. יש לך מוח, יש לך לב. זה שני תנועות שמשלימים אחד את השני. זה שני הדברים. אבל הנשמה ירדה למטה בעיקר בשביל הנקודה הזאת של העבודה של קבול עשוי. נראה בהמשך המים, בשרת השם נראה, יש פה עוד המשך נפלא מאוד. בעזרת השם שבוע הבא נראה את זה. אתה רוצה להביא ספר איגרס קודש? היה, אם לא קשה לך, שם יש איגרות קודש במדף השני. לחיים, לחיים, לחיים לבעל שם טוב, לחיים לאלתר רבי, לחיים לכל החסידים שיושבים היום. הרבי בחי אלו היה שולח מכתב כללי, כך, אחד הכרחים. והרבי היה שולח לחסידים שילמדו מכתב בחי אלו. צריך מחר ללמוד מכתב של הרבי, של חי אלו. מכתב כללי, מי שיכול מחר ללמוד איזה שיחה על חי אלול, יש שיחות מופלאות על חי אלול, מה זה בעל שם טוב, מה זה אל תרבה, ומחר זה, הרבים היו אומרים גוט יום טב, כי זה חג, אבל שם טוב אל תרבה באו לעולם באותו יום, זה חג מופלא, אבל שם טוב אל תרבה זה התחלת הגילוי של משיח בעולם, זה גילוי של משיח בעולם, זה שהם נולדו באותו יום, זה עצמו מראה שזה יום מופלא, יום קדוש מאוד, קדוש שמח, האדמו"רים היום, המאדמו"רים לא היום תחנו. מישהו שאל את הרב, אז צריך להגיד או לא צריך? הרב אמר, זה תלוי ברגש הפנימי של כל אחד, אל תשאל אותי. אבל האדמו"רים עצמם, הרטוב שהרב אמר, כזה יום שירד, או הרב הרש"ב אמר, מבחינה רוחנית, זה התחלת די גאולה. מבחינה רוחנית, זה התחיל האור של הגאולה בעולם. בעל שם טוב אדמו"ר הזה, כן, זה תורתו של המשיח. חי אלו. חיוס באלו. חיוס משהו אחר לגמרי. העולם אחרי הבעל שם טוב ואל תרבה, כל היידישקייט השתנתה. הכל השתנה. ההבנה בהכל. מה זה יהודי, מה זה שבת, מה זה מצווה, מה זה להבדיל, הכל השתנה. נהיה אור חדש לגמרי. הבנה מחודשת לחלוטין. זה היום חיילו, צריך להתוועד.
מחר יש התוועדות גדולה בישיבה, עכשיו יש וידאו מהרבה, שומעים התוועדות של הרבה בישיבה, חיינו, בחורים מקשיבים להתוועדות של הרבה. מחר אתה מתוועד בישיבה? מחר יש התוועדות בישיבה, אני לא נמצא בישיבה, יש התוועדות. לחיים, לחיים, שנהיה יהודי חי. שנהיה חי, לא רק כמו העבד שצועק, גם צריך לצעוק, שפעם, שיהיה לנו אהה, זה משהו באהה, הוא צועק אהה, תגדל הצי כעלי פח האמס, אם אתה לא צועק, שימן שלא מונח אצלך האמס, או שאתה לגמרי נמצא בעינת מלבדוי, אחד מהשתיים, או שאתה מדומיין או שאתה מזויף, אבל אם אתה בעולם, אתה צריך לצעוק, אהה, מה קורה כאן? אחרי כל כך הרבה ספרים, כל כך הרבה מאמרים, עינת מלבדוי, אז איך היש נראה כיש? שצעק, שזה מונח אצלך האמת, מספרים שיהודי שאל את הרב רש"ב, מה זה ביטול אילומס? הוא שאל, ואז פתאום נפל לו רעיון. הוא אמר לרב רש"ב, האם הכוונה שמתי שיהודי אחרי התפילה בשבת, אחרי צהריים, חוזר הביתה אחרי כמה שעות של תפילה, הוא הולך ברחוב, הוא לא בטוח שיש רחוב. אז הרב רש"ב אמר, זה ביטול אילומס. זאת אומרת, אם הוא חוזר, הוא אחרי כמה, קם בבוקר, בשמונה, למד כמה להתפלל, אחר כך קצת לחיים, אמר, הולך ואומר, זה באמת שאין עולם. אז הוא קולט אחרי חצי יום, שלושת רבעי יום בית הכנסת, אז הוא הולך הביתה, אז הוא אומר, זה מרחף בזמן, זה לא יכול להיות, זה שקר. הוא מכיר שזה שקר, אבל זה שקר. אז הנקודה הזאת של הצעקה הזאת, זה דבר נפלא, ואחר כך מיד לעלות על הגל של שמחה, לחבק את המלך, לעבוד את השם מתוך עניין של תיינו. זה אחס שואלתי, אחס שואלתי לא להיפרד מהחדוסוי. לחיים, לחיים, זה מאמר שהרב אמר לפני 60 שנה, שבס שוב ולפני 60 שנה, טוב שנחוף דלת, זה מאמר שהוא המשך לראש השון, ראש השון היה מיימר אחס שואלתי, וזה מיימר שהוא המשך שמדבר על אותם עניינים. לחיים, לחיים, שננצל את ה-24 שעות של יום חי אלול, להיות יהודי חי, חי צריך להחיות אחרים. מי שנפגוש מחר נדבר איתו על הבעל שם טוב, על אלתר רבה, ללמוד מחר קטע מקטר שם טוב, ללמוד מכתב של הרבה, ללמוד פרק תניה כמו שצריך, להתחבר עם הנשמות הקדושות הללו, חי אלו. זה יום מיוחד מאוד מאוד מאוד. חיים. מכתב שם טוב, מכתב כללי מהרבה, ופרק תניה כמו שצריך. פרק תניה. יש שיחה מהרבה על מי שרוצה שיחה נפלאה, יש בחלק יוטט שיחה על חי אלו, שיחה שרבה מסביר קצת מה החידוש של הבעל שם טוב, שיחה מאוד, או התוועדות, הרבה התוועד, חי אלו לתופשיניו, תופשיניו ד', תופשיניו, יש הרבה הרבה התוועדויות בחי אלו. הרב, למה יסבר פה על אם השליח ציבור? רק אני נקרא מכתב זה, רק אני אמרו. חי אלול טוב שנחוף א', אלא מארגנים קבוצת הנסיעה לכאן בימי הרחמים והרצון ולימי הרחמים והרצון. השם עליהם יחיו. הקבוצה מתארגנת בחודש אלול להגיע אל הרב לימי הרחמים. שלום וברכה. על יסוד מאמר חז"ל אין מזרזין אלא למזורזים. באתי להעיר, זה היה פעם ראשונה שנעשו מארץ צ'רטר של 80 וכמה חסידים. זה היה משהו היסטורי ראשון, תשכ"א, נסו לרבא. זה הרבא כותב בסוף תשכ"א. באתי בזה לעיר אשר הכתוב אשתקד, בענייני תאורות תורה ומצוות בקשר לנסיעה לכאן, והסדרים שלה בתוקפו גם בשנה זו. הרבא נתן סדר מאוד רציני, מה צריך לעשות בהכנה לנסיעה, בנסיעה, בשהות שמה, עם תנאים ככה ברורים, להיבחן ולשבת בשיעורים. כל מה שכתבתי שנה שעברה, מי שנוסע השנה זה בתוקפו. ועד הרב, על פי הציווי לעלות בקודש, בטח יוסיפו בזה כל אחד לפעמים שיעור הדילי. והרי הובטחנו, כל המוסיף מוסיפים לו. והרי בענייני טוב וקדושה, שגם ענייני הגוף של ישראל, עם קדוש, נצטווה אדם לעשותם קדושה. ככל שיהיה המצב טוב, יש להוסיף הלוך, הוסיף הלוך ואור. ותאי למותר לו עיר אשר בנה להם גם עניינים הקשורים בהשפעה על הזולת. ועד הרב, כיוון שאהבת רך כמוך כלל גדול בתורה, וידועה תורת רבינו הזקן בנתן ובשולחן ערוך, אשר ואהבתו את השם אלוהיכו, ואהבתו לרך קומך חדו, וקל להבין. אז צריך להשפיע על הזולת, כי זה עניין אחד, לאהוב יהודי זה יחד עם לאהוב את השם. ובעומדנו ביום הולדת שני המאורות הגדולים, אבל שם טוב אדמו"ר הזקן, יהי רצון שיעירו את חיינו,
ועד לחיי היומיומיים בנוגע למחשוב ודיבור ומייסה, למטה מעשרת תפוחים. שכל דבר שאדם חושב, מדבר, שזה יאיר באור של הבעל שם טוב אל תרבה. וגם בזה יהיה באופן דמוסיף ועולה חור עדי יקוים היהוד דלילה כיום העיר. בעבודת האדם לקונו, ובאופן דמלמטה למעלה, להפוך השוחה לנאור המריר ולמתקה. אשר הדיוק בזה להפוך, שהחושך ומריר הם עצמם יעשו נאור ומתקה. על די זה לקחת את היש של אלומה זה להפוך אותו לאור. על די זה יעשה כן בעולם שיעפה חושך העולם הוא עצמו לאור, אשר הלילה עצמו יאיר בגאולה האמיתית והשמה על די משיח צדקנו בעגול לדידן. המצפה לבשורות טובות בכל האמור וחותם בברכת כתיבה וחתימה טובה. מכתב מהרבי מיכאל, לא מכתב כללי אבל מכתב